7:21, איתנו ראשת מרצ, זהבה גלאון, בוקר טוב גם לך. בוקר טוב, אריה. לדעתך המאבק של אם תרצו נגד שוברים שתיקה הוא מאבק לא לגיטימי? אני חושבת ששר החינוך בנט נסחף בגל הפופוליזם וההתלהמות של אם תרצו. אני מזכירה לך מי שעומד בראש אם תרצו, רונן שובל, הוא חבר מפלגתו של נפתלי בנט בבית היהודי, שמנהלים קמפיין הסתה. הסתה, אני מזכירה לך שבית המשפט קבע שבתנועה הזו יש סממנים פשיסטיים ודחה את תביעת הדיבה שלהם. ואם תרצו עושים מעשה נכון כשהם רצים לכל מיני פורומים בחוץ לארץ, ואפשר לומר מלשינים על מדינת ישראל, על צה"ל? בואו נעשה סדר בדבר הזה. גם אם תרצו, וגם מועצת ישע, וגם ועד מתיישבי השומרון, וגם עוברים שתיקה, פועלים בארץ ופועלים בחול. ואני מציעה להפסיק עם הצביעות הזאת. לבנט ממש אין בעיה להכניס פוליטיקה לבתי הספר. כל זמן שזאת הפוליטיקה שלו, אני מזכירה לך שמאז שהבית היהודי בקואליציה, שורה של ארגוני התפה וחזרה בתשובה, שמקורבים לבית היהודי, מקבלים עשרות מיליוני שקלים בשנה מבנט רק בשביל מטרה אחת, להיכנס לבתי ספר חילונים ולשטוף להם את המוח. אבל הוא עכשיו יוצא למתקפה נגד האמת, שהיא רק האמת שלו. זאת אומרת, הוא צריך את האמת שלו. הם רוצים שכולם יתמנו את הראש בחול. וכל מה שמוציא שוברים שתיקה בחוץ לארץ, הכל עובדות מוכחות, הכל נכון. יש טענה שחלק מהדברים הם פשוט שקרים. אני רוצה להגיד משהו על שוברים שתיקה ועל המאבק גם של שר הביטחון וגם של בנט וגם של גורמים פוליטיים. שר הביטחון אמר, רק נזכיר, ששוברים שתיקה מוציאים את דיבת הארץ רעה. אני ממש חושבת שזו הסתה. בעיניי שוברים שתיקה הוא ארגון פטריוטי שעושה עבודה חשובה. למה הוא לא עושה אותה בפנים? למה הוא לא הולך לצבא? למה אתה לא שואל את השאלה הזאת? למשרד הביטחון? אז אריה, למה אתה לא שואל את השאלה הזאת? לוועדות של הכנסת, ועדת חוץ וביטחון, או הכנסת בכלל? אז אני אשיב לך על זה. קודם כל כן, אתה פתחת את המשדר היום בדברים החשובים שלך, בציטוט של על זאת, להפיץ את על זאת בזמנו, זה כמו לאפשר היום לשוברים שתיקה לפעול בבתי ספר. במקום לאפשר להם לפעול בבתי הספר, לשמור על דמותו המוסרית של צה"ל, לשמור לנו, אין מונופול על דמותו המוסרית של צה"ל. גם הילדים שלנו משרתים בצבא. גם שוברים שתיקה הם חיילים, זה ארגון שמורכב מחיילים וקצינים, שלא הייתה שום בעיה לשלוח אותם להרג בקרב, לשמור על מאחזים בלתי חוקיים, אבל כשהם מפרסמים את האמת שלהם, אומרים להם, לא, זה לא, האמת כואבת, אנחנו נסתום לכם את הפה. מה שהשר בנט אמר בעיקר, למה הם רצים לחוץ לארץ? למה הם רצים לארגונים אנטי-ישראליים? אז אני רוצה להגיד שהשר בנט יפסיק עם הצביעות שלו, מועצת ישע, ועד מתיישבי השומרון, הארגון שהוא עמד בראשו ביחד עם שרת המשפטים, כל הארגונים האלה פועלים בחול. האם אני משתגעת על זה? לא בטוח, אבל אפשר לחשוב היום שאין זרימת מידע. אנחנו בעולם גלובלי חדש, וחלק מהמאבק לשמור על דמותה של מדינת ישראל, זה המאבק להיאבק בכיבוש, ואף ארגון שמאל לא שוברים שתיקה, ולא ארגון אחר, לא פגע בלגיטימיות של מדינת ישראל מבחינה בינלאומית. גם אם הוא מופיע בארגונים שלא בדיוק רוצים, אוהבים את מדינת ישראל. אז בוא נגיד ככה, הרבה ארגונים לצערי לא אוהבים את מדינת ישראל. אנחנו צריכים להיאבק נגד הדלגיטימציה במדינת ישראל, אבל מה שגורם לדלגיטימציה ופוגע בלגיטימיות של ישראל, זו העובדה שקרוב לחמישה עשורים אנחנו שולטים באופן מתמשך, כובשים כמיליוני בני אדם, וכל מסע הרדיפה נגד ארגוני זכויות האדם, במקום לעסוק בממצאים שלהם, במקום להיאבק עם הממצאים שעוברים צנזור, דרך אגב, כל דבר ששוברים שתיקה מפרסמים עובר צנזורה, מאומת בצורה מדויקת. אז עכשיו התירוץ הוא שהם פועלים בחול. אני שואלת, מועצת ישע לא פועלת בחול? לא נוסעת לפרלמנטים בעולם? אז למה כשזה מצד אחד של המפה הפוליטית, כשהרוב הקואליציוני עכשיו בשלטון, אז הם רודפים, משתיקים, סותמים את הפה לארגונים שמבקרים את השלטון? עכשיו תראה, זה לא שאני אומרת שבאופן אוטומטי אני יודעת כל דבר שמתפרסם, רק אני יודעת שבמדינה מתוקנת צריך לאפשר ביקורת לגיטימית ומאומתת על גם על פעולות השלטון, וגם לצערי על פעילות חיילי צה"ל, ואנחנו יודעים שבעקבות עדויות של שוברים שתיקה תוקנו הרבה מאוד ליקויים. אז עכשיו לא מתאים לכם שמבקרים את הכיבוש, שמבטרים את הממשלה? בנט הראשון שמכניס את הרבנים של הבית היהודי, שקוראים לסרבנות, שתומכים באלימות נגד חיילים, שרוצים שישראל תהיה שילוב של איראן ודרום אפריקה, הוא מכניס אותם למערכת החינוך. העמותות של הרבנים האלה מקבלות מיליונים כדי להפוך את הדור הצעיר בישראל מאנשים שפויים, מאזרחים שפויים,
שמתנהלים בכבוד לכל מיני זומבים חסרי לב כשהם תחת צבא השם, ומי זה הקמפיין הזה של אם תרצו שמעז עכשיו לעשות כזאת דלגיטימציה לאנשי שוברים שתיקה ואנשי ארגונות זכויות אדם. ההתנהלות הזאת, אריה, מזכירה לי, או הייתי אומרת, לא מביישת את משמרות המהפכה, והיום בנט משמש להם לפבו הנציג שלהם. אני חושבת שזה בושה שבנסיבות האלה הוא משמש כשר החינוך במדינת ישראל. זהבה גלאון, ראשת מרצ, אני מודה לך, בוקר טוב.